טוב, אנחנו היינו בסוף פרק ב' לקראת הסוף, כן. אנחנו היינו בפסוק ט"ז, פסוק ט"ז, שם אמרה להם רחב למרגלים שילכו להר והתחברו שם שלושה ימים עד שוב הרודפים. אז אמרנו ששרתה עליה רוח הקודש, שהיא ידעה שהקדוש ברוך הוא לא מניח את הצדיקים בצרה יותר משלושה ימים. מי זאת? רחב. אנחנו בפרק ב' פסוק ט"ז. אז המדרש אומר שהיא ידעה ברוח הקודש שאין הקדוש ברוך הוא משאיר את הצדיקים בצרה יותר משלושה ימים. הוא מביא המדרש כמה דוגמאות. אחת זה השבטים שהיו במאסר שלושה ימים, ואחר כך יוסף אמר להם, למה? אבל יוסף היה צרות של הרבה שנים. אה, טוב, זה לא היה צרה, זה היה לטובה, אבל... כן, אבל... כן, אבל הוא... כן, במאסר הזה שהיה להם, לא הייתה אמורה להיות שום תועלת, רק מה? הוא רצה שהם יחשבו קצת מה קורה איתנו, למה הוא בא ומתנכל אלינו, יש כל כך הרבה אנשים שבאים לקנות תבואה, מה הוא רושם את כל השמות, איך אמרו לו, ביתך אנחנו מבקשים. בני ישראל במצרים היו 400 שנה, לא שלושה ימים. רואים את זה שלא כל דבר שלושה ימים. אז זהו, אז הוא אומר פה על הצדיקים, זאת אומרת על אנשים פרטיים, אנשים פרטיים ספציפיים, לא על הכלל. על הכלל גם אנחנו נמצאים בגלות כבר אלפי שנים, אבל מדבר על הצדיקים, ככה המדרש אומר, שהצדיקים, הקדוש ברוך הוא לא מניח בצרה יותר משלושה ימים. בני ישראל זה הכלל, וזאת הייתה גזרה, אין לחינם, וזאת הייתה גזרה שזה, אבל ברגע שאדם נקלע על איזה משהו לא צפוי, הגזרה הזאת של זה הייתה צפויה, יעקב ידע, יצחק ידע, אברהם ידע, זה דבר שלא, זה כמו שאומרים לאישה, תשמעי, יהיה לך לידה, ואחרי כמה זמן יצא לך ילד, נו, אז היא יודעת שיהיה לה הריון קשה, ולידה לא תמיד כל כך קרה והכל, אבל בסוף יוצא זה, זה לוקח יותר משלושה ימים. המדרש מדבר על צדיקים שהם לא נמצאים בצרה יותר משלושה ימים. הוא מביא את השבטים, מביא את יונה, מביא את אסתר, שאסתר גם כן ביום השלישי ותיבש אסתר מלכות. אז גם אמרה רחב למרגלים שהתחברו שלושה ימים בהר. למה הייתה צדיקה רחב? היא זכתה, חזרה בתשובה, נתגיירה, וזכתה לרוח הקודש. כן. והתחתנה עם יהושע, ויצאו ממנה שמונה מלכים, שמונה כהנים ונביאים. זה, איך אומרים, לפעמים ברגע אחד שאדם תופס את עצמו, רגע אחד, לפעמים תופס את עצמו מהקצה לקצה, יכול להגיע לרום המעלה. מספרים על הרב שמעון שוואב, שהוא היה מגדולי הרבנים גם באירופה וגם בארצות הברית. וכשהוא בא ללמוד אצל החפץ חיים, אז החפץ חיים אומר לו, אתה כהן? אומר לו, לא. אתה לוי? לא, גם לא. אני ישראל. אומר לו, אתה יודע, אני כהן. אתה מסתכל עליו, מה הוא רוצה להגיד בזה שהוא כהן? מה הוא... למה הוא הלך וקנה את זה בשוק? זה כהונה, זה דבר שהוא מגיע מדורי דורות, מארון הכהן עד עכשיו. מה הוא בא להגיד לו, אני כהן ואתה לא? אמר לו, אתה יודע למה אני כהן ואתה לא? כי כשמשה רבנו אמר, מי להשם אליי, ויאספו אליו כל בני לוי, אלה היו הראשונים שנלחמו בכל מי שעבד את העגל, והלכו כולם אחרי הקדוש ברוך הוא. אמרו, הם מיהרו, הם תפסו את הרגע, וזכו שהעבודה תעבור מהבחורות לכהנים. אומר, אומר, אמר לו, וזה גרם שלדורי דורות, אז יש כהנים ולוויים ויש את שאר עם ישראל. אמר לו, תדע לך, אתה לפעמים מרגיש שיש לך איזו התעוררות, תפוס אותה, ואתה יכול להגיע למקום מאוד רחוק. אתה יכול לשנות את כל החיים שלך מהקצה לקצה. אז גם רחב, ברגע שהיא ראתה שמגיעים לארץ ישראל ונכנסים אצלה ועברו את כל מה שעברו בדור המדבר, אז היא עצרה רגע למחשבה, אמרה, רגע,
יש פה משהו אמיתי, יש פה משהו אמיתי שאי אפשר להגיד שזה סתם כמו כל האלילים שאנחנו מכירים. אז היא חישבה מסלול מחדש ושינתה את האורח חיים שלה ב-180 מעלות, כן? ומאיפה שהייתה שקועה בשיא הזוהמה במשך 40 שנה, חזרה בתשובה, נתגיירה, זכתה לרוח הקודש והתחתנה עם יהושע. זה אנחנו רואים כמה אדם יכול לקנות עולמו בשעה אחת. אז זכתה לרוח הקודש, טוב. ואמרנו גם כן שהקדוש ברוך הוא אמר לה, בגלל שהיא אמרה שהיא יודעת שהאלוקים הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מיתה אחת, בירך אותה שיצא מזרעה מישהו שידע מה קורה בשמיים, כמו שנאמר אצל יחזקאל, נפתחו השמיים ויראה מראות אלוקים. מי זה היה? יחזקאל. כן, שמונה מלאכים ונביאים, כן. יחזקאל, אמרנו פה שיש קצת מחלוקת, אם היה, יש אומרים שהיה בן של ירמיה, יש אומרים שלא, זה דברים לא ברורים, אבל לפי אחד המדרשים, הקדוש ברוך הוא אמר לה, בזכות זה שאת אמרת שאת מאמינה בקדוש ברוך הוא שהוא בשמיים ממעל, אמר לה, טוב, בארץ מתחת, את יודעת, ראית את כל האלילים, את יודעת שהשם הוא אמיתי, אבל מאיפה את יודעת בשמיים מי אמיתי, מי לא אמיתי? זה שיש לך אמונה כזאת, זכתה שיצא מנה יחזקאל, שאמר, נשתחו השמיים ואלה מראות אלוהים. טוב, נמשיך, אנחנו בפסוק י' ז'. ויאמרו אלה אנשים נקיים, אנחנו בשבועתך הזה אשר השבעתנו. כן? הם אומרים לה שאנחנו נקיים בשבועתך הזה אשר השבעתנו. אז רש"י מסביר שאנחנו תולים את ההצלה שלך אם את תעשי את מה שאנחנו נגיד לך. רק יש מפרשים שמדקדקים למה כתוב נקיים אנחנו משבועתך הזה אשר השבעתנו. למה הלשון פה זה כאילו כל מה שאמרת לנו דברים בטלים, אנחנו לא, אין ההבטחה שלנו לא שריעה ולא קיימת. מה הכוונה פה? למה אם רש"י מסביר שאנחנו אם תעשי את מה שאנחנו אומרים לך, אז בסדר, נעשה את מה שביקשת ממנו, ואם לא, אז לא. אבל הלשון הזה של נקיים אנחנו משבועתך הזה אשר השבעתנו, אז הם רוצים להסביר... לא, ש... הרי הם הולכים למלחמה. כן. אם היא מרוכזת בבית אחד, הם יכולים להגיד... נכון. בבית הזה אף אחד לא מתקרב. נכון, נכון. אבל כשהם מפוזרים... נכון. אז איך הם יכולים נכון, להשתלב? נכון, נכון. רק השאלה, כן, השאלה שלהם, מה זה נקיים אנחנו משבועתך הזה אשר השבעתנו? הם עכשיו רוצים להגיד לה איזה תנאי. אז איך הם מתחילים להגיד לה? קודם כל תנאי, אנחנו אין לנו התחייבות למה שאמרנו, רק אם... ככה מדברים עם מישהו? אתה צריך להגיד, אם תעשה את מה שאני אומר לך, אז מה שהבטחתי לך בסדר גמור. אם לא, אז לא. הלשון הזה שמתחילים בשלילה של נקיים אנחנו משבועתך הזה אשר השבעתנו, ואז הם מתחילים להביא תנאי, הלשון הזה קצת לא ברור. אז יש מפורשים שמסבירים שהיו פה שתי שבועות כביכול. זאת אומרת, הייתה את השבועה שהשביעה אותם כשהם היו על הגג, מתחת לכל פשטי העץ. שם היא אומרת להם, ואתה ישברו נא לי בהשם, כי עשיתם לכם חסד, והכל וזה, והם אומרים לה, נפשנו תחתיכם למות, אם לא תגידי דברנו זה. אז אחר כך היא מורידה אותם, ואומרת להם, זהו, אתם עכשיו משוחררים, יכולים ללכת. הם באים ואומרים לה, תראי, מה שאמרנו לך למעלה, שאנחנו מסכימים עם כל מה שאת אומרת, זה מאונס, אין לזה תוקף. זה, איך אומרים, שבן אדם יש לו אקדח צמוד לרקה, ואומרים לו, מה אתה אומר? אתה אומר כן, הוא אומר לא. יגיד כן, או יגיד לא, מה שרוצים ממנו שיגיד, מה כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. אחרי שהאיום מוסר, הוא אומר, רגע, אתה לוחץ אותי לקיר ואתה אומר לי, כן, כן, ואם לא, אז אתה לא תהיה פה? זה לא כל כך זה, אפילו אומרים, אפילו לגבי גט, כן? גט, צריך שאדם ייתן גט, בלי כפייה. אם ייתן גט בכפייה, בעיה גדולה. לא נכנס עכשיו. לא נכנס עכשיו לעניין אבן העזר, כי לא מתמצא. לא, כבוד הרב, אתה כן. מקים אותו מכות עד שאומר רוצה אני. כן, זה... איך אתה אומר לזה? זה ודאי אז... בכפייה. כן, אז זה אומרים שהאדם... שאלתי מה, איך זה יכול להיות, בדיוק כמו שאתה אומר. אז מסבירים שהאדם... זה לא, יש פה יצר הרע שהוא כן, לא נכון, רוצה, אבל... נכון, יצר... נכון. נכון. האדם, הוא, אדם יש לו נטייה של טוב, כן, אבל לא, ברגע שהוא אומר לו, תשמע, פה זה לא מצווה, פה היא אומרת להם, אני משביעה אתכם, שתעשו איתי חסד, ואם לא זה, אז אומרים לה, כן, כן, כן. אז אחרי שהם יורדים, הם אומרים לה, תדעי, מה שאמרנו לך למעלה, זה היה מאונס, ולכן נקיים אנחנו משבועתך הזה אשר השבעתנו. אבל עכשיו, שהכל בסדר, ואנחנו, אף אחד לא מאיים עלינו במרדף, ואנחנו לא נמצאים בסכנת נפשות, ואנחנו עכשיו משוחררים,
אנחנו מחדשים את ההבטחה, כמו שהיה בהתחלה, כמו שבהתחלה אמרנו לך, שאנחנו נפשנו תחתיכם למות, אם לא תגינו, זה הכל, כל מה שהבטחנו נקיים. מה שהיה בהתחלה זה היה דברים בטלים, למה? כי אין לזה תוקף, זה היה באונס, שאדם נמצא מתחת למחבור שם, והוא מפחד שכל שנייה יתפסו אותו, מה שיגידו לו, כן, כן, בסדר, הכל טוב. אבל עכשיו, תדעי, שעכשיו אנחנו ירדנו, תדעי, אנחנו לא הולכים להגיד, היה באונס ונגמר, אנחנו עכשיו מחדשים את ההתחייבות שלנו, אבל בצורה משוחררת, בלי כפייה. כן. כן. אם בן אדם מאיים עליך, תשבע לו על משהו, מבחינה הלכתית, לא מבחינה כמו... מה שהיה ביניהם זה לא מעניין. כן. האם בן אדם אומר, או שאתה נשבע לי, או שאני לא נותן לך, או מאיים על זה. נשבעת לו. האם זה תקף או לא תקף? לפי מה שאתה אומר, זה לא תקף בכלל. זה סתם. לא יודע. לא יודע, אני לא בקיא בכל הלכות שבועות. למה אני שואל? כן. מה הייתה השאלה? כן. כשאתה בסכנה אמרת כן, אז הוא מאנס. עכשיו אתה לא מאנס. כן. ואז הם חידשו. זהו, לא יודע, לא יודע. לא יודע. לא יודע אם אונס נחשב או לא, לא יודע. אני יודע שבגט, גט מרוסה זה בעיה גדולה. זה לסמוך על גט מרוסה ולשחרר את האישה שתלך למישהו אחר זה בעיה גדולה. לא יודע מה... לא חלק, בטוח שזה לא חלק. מה קורה לגבי שבועות? לא יודע. על כל פנים היא גם הייתה גויה. זה כבר גם יותר קל קצת. אבל הם רצו להגיד לה כאילו, תשמעי, אנחנו נשבעים עכשיו, לא בשביל שאנחנו אמרנו לך אז, אלא בגלל שאנחנו מוכרים טובה. יש סיפור, הייתה מלכה אחת ברומי, שפעם עבדו לה התכשיטים שלה. היא הכריזה בכל המדינה שמי שימצא את התכשיטים ויחזיר אותם תוך 30 יום יזכה לשכר גדול, ואם ימצא אותם ויחזיר אותם אחרי 30 יום יהרג. טוב, והיה שם חכם אחד, קראו אותו רבי שמואל בר סוסרתי, הלך ברחוב, העיניים שלו ברצפה, לא מסתכל מחוץ לארבע אמותיו, ורואה את התכשיטים האלה ושומע את הכרוז הזה. זה הכרוז הזה היה הלך בכל הממלכה, כי זה לא כמו שהיום יש לך טלפונים ורשתות וכל מיני דברים כאלה. הכרוז הולך ומכריז ממקום למקום, חוץ ממי שחרש, כולם שומעים. טוב, שמע את הכרוז, אמר, אלה התכשיטים, בסדר. אבל, לקח אותם, שם אותם בכיס, וחיכה עד שעברו 30 יום, וביום ה-31 בא לחצר המלוכה. כן, מה אתה רוצה יהודי? אני מצאתי את התכשיטים של המלכה. טוב, תכנס. עכשיו אומרים, וואי וואי, זה נכנס. כנראה שלצאת מפה שלם לא יצא. למה? המלכה אמרה, מי שיחזיר אחרי 30 יום, יהרג. יהרג. אמרה לו, אתה מצאת את התכשיטים שלי? אמרה לה, כן, הנה התכשיטים. הקרנה, הקטונת בן חיים, לא? אמרה לו, כן, זה שלי. מצוין. אבל תגיד לי, אתה אורח פה באזור? אתה הגעת עכשיו, לאחרונה? לא, אני נמצא פה כבר הרבה זמן. ואת הכרוז שמעת? כן, שמעתי. אולי לא הבנת מה אמרו בכרוז? אמר לה, את אמרת שמי שימצא ויחזיר תוך 30 יום, יקבל שכר גדול, ומי שיחזיר אותו אחרי 30 יום, יהרג. אמר לו, אז אתה, שכל יש לך. אז מה, אתה משחק עם החיים שלך? מה, אתה חושב שפה אתה נכנסת לאיזה גן שעשועים? מילה אחת שלי ואתה הופך להיסטוריה, מה? ואתה יודע שזה הכרוז, ואתה הבנת את הכרוז, ושמעת אותו, אז למה החזרת אותו עכשיו? אמר לה, תשמעי, אם אני הייתי מחזיר את התכשיטים לפני זה, היו חושבים שאני מחזיר אותם בגלל שאני מפחד שלא תרגיע אותי. או בשביל לקבל שכר. אני חיכיתי בכוונה אחרי 30 יום כדי להחזיר לך את זה, כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו להשיב אבדה. לא בגלל השכר שלך ולא בגלל העונש שלך. את רוצה לתת שכר? תתני.
לא רוצה לתת, אל תתני. רוצה להרוג, תרגי. לא רוצה להרוג, אל תרגי. לא מעניין אותי. אני את התכשיטים לא החזרתי בגלל הציווי שלך, אלא למרות הציווי שלך. למה? כי יש גבוה מעל גבוה שאמר להחזיר עבדה. אז לכן, אני מביא את זה עכשיו, אחרי 30 יום, קחי. עכשיו, אם את רוצה להרוג אותי אחרי כל זה, בסדר. אם את חושבת שזה מוסרי, הגיוני, נכון, תעשי, אבל לא מעניין אותי. אני את שלי עשיתי. אמרה, לא, לך לשלום. אז אנחנו רואים שהיו אנשים שאמרו, תשמע, אני עושה את מה שצריך, אבל לא בגלל סיבות כאלה ואחרות. אני עושה כי ככה צריך לעשות. אז לכן הם אמרו, כן, אז הם אמרו לה, תשמעי, אמרת לנו למה. כן, הרב, מה אומר? כן. כן. אז למה הם נשברו בהתחלה? זה אונס. זהו. אז זה בסדר, זה יכול להיות. יכול להיות שאומר שרצו לנקות את עצמם אם לא יקרה זה. בסדר, ייתכן. ייתכן, יכול להיות. בסדר, אבל בכל מקרה, המפרשים אומרים שהם אמרו את הלשון הזה כדי שתדע שלא, לא, בסדר, נשבענו לכם, נשבענו לך מתחת לפשתי העץ, אבל זה היה אונס. אבל עכשיו אנחנו באים ככה, בלב שלם, בנפש חפצה, בלי שאף אחד יבוא וישים לנו אקדח ברקה. אנחנו מסכימים לכל מה שאת אומרת. טוב, עכשיו מה הם אומרים לה? הם אומרים לה, אנחנו נציל אותך, אבל אנחנו פה נבוא לחומה, והחומה יש בה הרבה בתים והרבה אנשים, ואיך נדע אנחנו איפה את נמצאת? לכן, מה שהם אומרים לה, הנה אנחנו באים בארץ, את תקוות חוט השני הזה, תקשרי בחלון אשר הורדתנו בו, ואת אביך, ואת אמך, ואת אחייך, ואת כל בית ביתך, תאספי אלייך הביתה. והיד הכל אשר יצא מדלתי ביתך החוצה, דמו בראשו, ואנחנו נקיים. וכל אשר יהיה איתך בבית, דמו בראשנו יהיה, דמו בראשנו, אם יד תהיה בו. ואם תגידי את דברנו זה, והיינו נקיים, משבועתך אשר השבעתנו. אז הם אומרים לה, תראי, החומה היא כולה נראית אותו דבר, אנחנו לא נוכל לזהות את הבית שלך בגלל שהוא יושב בחומה, כי יש הרבה בתים שיושבים בחומה. אנחנו צריכים לדעת איזה בית שלך, כי כל מי שיהיה בחומה וגם כל מי שבתוך העיר, את כולם אנחנו נהרוג. אז כדי שתישארי את וכל המשפחה שלך בחיים, תביא את כולם לבית, אבל כדי שיהיה סימן, תקשרי. כן, כנראה. אז תקשרי את החוט השני הזה, החוט האדום הזה, תקשרי בחלון, וזה יהיה סימן שזה הבית שלך, שנדע שאת הבית הזה איתו לא מתעסקים. אנחנו נרוג את כל מי שנמצא ביריחו, אבל אתם תישארו מחוץ לכל הסיפור הזה. ועוד דבר אחד, שלא תגיד את זה לאנשים אחרים. אל תביא עכשיו את כל מי שאי פעם נכנס אצלך לבית. זה יהיה פה... זה. כן, לא, לכן היא אמרה, אמרו לה, תעשי את זה בשקט, אל תפרסמי שאת קושרת את החוט הזה, שלא יהיה מורגש. לכן גם לא אמרה, אמרו להם שתקשור את זה עכשיו, כשהם יוצאים ממנה, אלא אחרי שילכו. קשרי את החוט האדום הזה בחלון, ואל תודי לאף אחד, כאילו, לא תגידי, רק תגידי למשפחה שלך, תכניסי אותם אצלך, כל מי שאצלך בבית ניצל, כל מי שבחוץ, שלום. ואם תגידי את הדברים האלה לאנשים אחרים, אז אין לנו התחייבות, כי אנחנו צריכים להציל אותך ואת כל המשפחה שלך. נכון שמצד הדין, הרי מי שהציל אותם זאת רק היא, אז אם רוצים להחזיר לה טובת אחת טובה, היא הצילה אותם, הם יצילו אותה. אבל היא אמרה, לא, אנחנו לא נציל רק אותך, נציל את כל המשפחה שלך, כן. מה נפלה הקטע הזה של הבית שלה נשאר שלם? חז"ל משמע שהחומה נפלה, אבל לא שקעה לגמרי באדמה. זאת אומרת... היא בחומה יושבת, כתוב.
נכון, נכון, כן, אבל מסתבר שהיא ישבה בגובה, לא... כי היא הייתה צריכה להוריד אותם בחבל, בחלון, זאת אומרת, זה היה גבוה מאוד. אז יכול להיות שאולי החומה שקעה עד החלון, וכי לא, כי חז"ל אומרים שנשארו שרידים מהחומה, זה לא שהחומה שקעה עד שלא ראו כלום מבחוץ, שמי שיבוא מבחוץ רואה שטח ריק, אין שום דבר, אין זכר, לא, זכר היה. כמה זכר? לא יודע, אבל אם נשאר זכר, אז כנראה שהשאירו לפחות את הקטע הזה של החלון, כי אם גם החלון נשקע, אז החוט הזה לא שווה שום דבר. ברגע ש... החוט הרי מסמן, יש פה מלא מלא חלונות, הנה החלון הזה עם החוט האדום, זה הבית של רחב, אותו אל תגעו בו. אבל אם הכל ישקע עד לתוך האדמה, אז... כן, מה אומר? שלפני שעשו את שבע הקפות, כן. ושהחומה זה, הם הצילו אותו. זה לא משמע ככה מההמשך. הם באו לשם, הם ראו את החלון, לא. את השני, הצילו את האנשים, ואחר כך עשו את שבע הקפות, לקחו אותם אליהם. מהפסוקים לא משמע ככה. בפרק ז', בפרק ו', סליחה, כתוב שמה, קודם כל כתוב, ויריעו העם תרועה גדולה ותיפול החומה תחתיה. אחר כך כתוב, ויחרימו את כל אשר בעיר מאיש ועד אישה, מנער ועד זקן ועד שור ושה וחמור פי חרב. ואז אומר, ולשניים האנשים המרגלים את הארץ, אמר ישוע, בואו בית האישה הזונה והוציאו משם את האישה ואת כל אשר לה כאשר נשבעתם לה, ויבואו הנערים המרגלים ויוציאו את רחב ואת אביה ואת אמה ואת אחיה ואת כל אשר לה ואת כל משפחותיה הוציאו ויניחו מחוץ למחנה ישראל. ואחר כך השאירו אותם. מה? אז כנראה אני אומר שהחומה שקעה, אבל היא שקעה לא לגמרי, אלא עד הגובה של החלון. יש עדיין שרידים. זהו, גם חז"ל אומרים, נראה לי במסכת ברכות כתוב שם, שמי שרואה אבני יריחו, שזה מברך שם. אז אם לא היה אבנים, גם אם לא היה נשאר כלום, אמרנו את זה בעבר, אם לא היה נשאר שום דבר, אז יבואו אנשים ויגידו, כבשו את יריחו, כבשו את יריחו. מי אמר שהיה משהו? לך תוכיח. אבל ברגע שנשאר שריד, אומרים, מהשריד אתה מבין מה היה פה. אבל אם לא היה נשאר כלום, והכל היה נבלע לגמרי, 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 יגידו, לא היה חומה, מה אתם אומרים, היה חומה, עקפנו שבע עקפות. אתם סתם, איך אומרים, אתם רוצים לעשות לעצמכם ככה, כאילו שאתם עשיתם איזה דבר גדול. לא עשיתם כלום. אז אומרים, חז"ל, שהיה בזמן של חורבן בית המקדש, היה שם ארבעה דוכסים שהיו צריכים להחריב את בית המקדש. כל אחד קיבל קיר אחד. ומי שקיבל את הכותל המערבי לא הצליח להחריב אותו. ואחרי שחזר ולא הצליח להחריב, אמר לו טיטוס, למה לא החרבת? אמר לו, אם הייתי מחריב ולא נשאר כלום, היו אומרים, מה היה פה? לא היה פה שום דבר, הכל היה קל וזה. אבל השארתי את הקיר הזה, שידעו, יגידו, תראה הקיר הזה, כמה גדול, כמה חזק, כמה, איך אפילו אחי נשאר. אז בטח כמה הקירות האחרים היו גם חזקים. זה טיטוס גדול מכל המלכים, הוא חשוב מאוד, עשה פה דבר שאף אחד לא עשה. אמר לו, נגיד שאתה צודק, אבל בגלל שלא ביצעת את מה שאתה צריך לעשות, לא משנה כרגע מה הסיבה, אני נותן לך אפשרות לחיות, לך ותקפוץ מהקיר. אם נשארת חי, הייתה נשכה לשלל, ואם לא, תהיה מיתתך כפרתך. עכשיו הוא, בשביל שהיה רשע, הוא כתוב שהיה שם ביחד עם רבן יוחנן בן זכאי, שאמר לאספסיאנוס כל מיני דברים, הוא תמיד היה אופוזיציונר, רבן יוחנן בן זכאי אמר כך, הוא אמר הפוך ממנו. הוא היה שונא את היהודים, אז רבן יוחנן בן זכאי כלל אותו, שלא ימות מיתת עצמו, אז נפל קפץ מהכותל המערבי, ומת. מת, זהו. אם היה עושה את זה לשם שמיים... אז זה אומרים, לא היה רשע מרושע, היה רשע מרושע. אני חושב שהיה רשע מרושע, אז הקדוש ברוך הוא סיבב שיפול בחלקו הכותל המערבי, ולא יצליח, וימות מות נבל. טוב. למה הכותל המערבי עד היום הזה? כן. לא נחרב. העמים בנו אותו. למה? לא זזה שכינה מהכותל המערבי. כן. מי אני שכן? דוד בנו. כן. ואם באמת גם היה דוד בנה, היה בונה את בית המקדש, התור היה אותו סיפור. נכון, נכון. אבל הוא לא נתן לו גבעת בית המקדש.
נכון, נכון. יש אומרים שבגלל שדוד בנה את הכותל המערבי, לכן הוא נשאר, ויש אומרים שבגלל שבנו אותו עניים, לכן נשאר מכספי העניים, כן. אומרים שזה עם פנים לתורה. גם זה נכון, גם זה נכון. כן, דוד בנה את בית המקדש, את הכותל מכספי העניים, אולי. אז ככה יוצא ביחד גם זה וגם זה, אולי. גם דוד, גם דוד אומרים ש... זה לא עבר, זה לא עבר. מה? לא יודעים, מה שצריך לדעת, צריך לדעת, מה שלא צריך לדעת, כנראה שלא כל כך נפקא מינה בשבילנו. יש הרבה דברים שמוזכרים במדרשים, כן? בכלל, כל הניסיון הזה של אברהם בכבשן האש, מוזכר בו מילה אחת בתורה? לא. לא, למה? כתוב הוצאתי חמור כזה. כן, אבל אור כסדים זה שם מקום. אז אתה יודע מה זה אור כסדים, שם כתוב. בגלל מה שקרה... כן, אבל לא, אז למה לא כתוב? למה לא כתוב? כתוב, האלוקים ניסה את אברהם. אם יתחילו לספר את כל הסיפור... לא, יגידו רק... לא 5 חומשי תורה, צריך 200 חומשי תורה. בסדר, הנה, יש לנו ברוך השם 24 ספרים, יהיה עוד אחד. לא, אבל אפילו לא רמזו שנמרוד הפיל אותו לכבשן האש, אתה לא יודע כלום. אם לא היה מדרשים, איפה היינו יודעים שנברו? או מה שאברהם שבר את כל הפסלים, או שהכיר בגיל 3 את בורו. הקדוש ברוך הוא, מה שראה שצריך ל... כל מה שנכתב בתורה, יש בו איזה עניין לדורות, שאנחנו נוציא מזה איזה מוסר השכל. מה שהחליטו להשאיר במדרשים, זה במדרשים. אנחנו לא יודעים, לא יודעים כל דבר. חיים, האדם היה לו שאלות לקדוש ברוך הוא, אמר לו הרב, אתה רוצה לשאול שאלות, אתה רוצה שיענו לך תשובה, תעלה למעלה. אבל אחרי שתעלה, אחד לא מבטיח שתחזור. אז אנחנו רוצים להישאר פה, נכון? אז אנחנו, כן. היה אחד שביקש, עשה 85 תעניות בשביל לדעת, למה לכלב יכול לשיר שירה לקדוש ברוך הוא. כן, נכון. בשביל שהם לא נבחו במצרים. נכון. על עם ישראל. נכון. ועל זה הם זכו. אז הנה, 85 תענות. טוב. הוא לא אמר לו, בוא תעלה למר, אני אגיד לך. כן, אבל ברגע שאדם יש לו אולי משהו ספציפי על דבר מאוד מאוד קטן, שהוא זניח, וגם אמרו לו, בשביל שאתה גדול, בשביל שאתה ככה, בשביל שאתה ככה, אז לכן גילינו לך את זה. אבל אדם שיש לו שאלות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה כך? ולמה אתה צדיק ורע לו ורשע וטוב? ברגע שאתה, בנם בא בכללי ואומר, רגע, אני הקדוש ברוך הוא לא מבין אותך, ולא רק שאני לא מבין אותך, עד שאני לא מבין את מה שאתה אומר, אני לא מאמין. כאילו, יתנו יקבלו, לא יתנו לא יקבלו, אומר לקדוש ברוך הוא, חביב, אתה רוצה? אנשים שחוזרים בתשובה, אחרי שאתה נותן להם את התשובות, שיושבים להם על הדעת, נכון. ואז הם חוזרים בתשובה. נכון. ואם אתה לא תספק אותם בתשובה, הם לא חוזרים. נכון. והעובדה שרוב האנשים שחזרו בתשובה, נכון. אחרי ששמעו תשובות מהרבנים המוסמכים, שיודעים איך לענות לאנשים האלה, וחזרו בתשובה. ועדיין, הרבה שאלות אין להם תשובות. בסדר, יש הרי מצוות שהן בלי טעם, יש כל מיני דברים. אם אנחנו יש לנו בעיה, אנחנו חושבים שהתורה וכל מה שקורה פה בעולם זה בשכל שלנו, אנחנו אמורים להבין את זה. כמו שאדם, אם ילמד רפואה יבין, או ילמד פיזיקה יבין, או ילמד ביולוגיה, או ילמד כל מיני חוכמות יבין, ואם לא, לא יבין. אנחנו צריכים להבין שהתורה, אם אנחנו מבינים אותה, זה הפלא, כי התורה היא שכל אלוקי. אז איך בשר יכול להבין דבר שהוא אלוקי? אלא מה? הקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו נלמד את התורה, וכדי שיהיה לנו טעם בתורה, נתנו אפשרות גם להבין אותה. אז לכן, רוב המצוות יש בהם טעמים, יש מצוות גם בלי טעמים, שאדם ידע. כמו שברוב המצוות יש טעמים ואתה מבין, גם במצוות שאין טעמים יש להם סיבה, רק מה? לא כל דבר צריך להגיד לך, לא כל דבר, בסדר. סתדר עם מה שאתה מבין, ותקיש מזה שכמו שאתה מבין... מה? בודדים שאתה לא מבין באמת. נכון, אבל לא, המשוואה לא צריכה להיות, הבנתי אני מקיים, לא הבנתי אני לא מקיים. זה לא אמורה להיות ככה המשוואה, רק מה? מי שנמצא בכלל מחוץ למשחק ולא יודע כלום, כן? אז אם אתה לא תיתן לו קצת משהו, אז איך אתה אומר, אין לך מה לדבר איתו, כן? אין לו סיבה לבוא ולהגיד, טוב, בוא אני אכנס פה. איך אומרים, תעמו, אתה צריך להתאים לו קצת. אתה מדבר איתו קצת על זה, קצת על זה, קצת על זה. אתה גם לא מקיף איתו בסמינרים, לא מקיפים את כל תרי"ג מצוות שם. אנשים שואלים שם כל מיני שאלות,
מוכיחים להם שהתורה מן השמיים, הוכחה אחת, שנייה, שלישית, רביעית, עשירית, לא יודע כמה, לא הייתי אף פעם בסמינר. וזהו, זה לא עכשיו יושבים ומלמדים אותם את כל התורה כולה הרגל אחת. לא, הרבה מצוות הם אומרים, ומוכיחים להם. כן, בסדר, נכון, הרבה, אבל לא הכל. הכל אי אפשר. נכון, הכל אי אפשר, וגם... הפרה אדומה, איך תחיל. יפה, כן, אבל גם בתרי"ג מצוות הם לא יושבים עכשיו, מסבירים להם את כל מה שכתוב בפרח ומה שמות, כל מה שכתוב בויקרא, מה שזה. מביאים להם דוגמה, אני יודע מה, את השחיטה היהודית, מביאים להם את הכוכבים, מביאים להם את סימני טהרה וטומאה, מביאים להם כל מיני דברים שידעו, שככה. מה, אם אתה יורד... כן, הנה, אומר הרב גם, אומר הרב גם, כן, בסוף גם. אם זה... תקנה ספר חינוך. כן. נכון, ספר החינוך, נכון, צודק. אתה רואה שם כתוב הכל. כן, אבל גם שם, זה... אבל שם, גם שם לא ממאפוס. נכון, כן, גם שם, יש דברים שהוא נותן ככה בשביל ש... שיהיה איזה משהו ככה, שאיזה כמה אחוזים שהתיישב על הלב. ואם שלמה המלך אמר, אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני, אז אנחנו, מה נאמר לנו בתורה? טוב, נחזור, נחזור. ותאמר כדבריכם כן הוא, ותשלחם וילכו, ותקשור את תקוות השני בחלון, כן? אמרה להם בסדר גמור, מה שאתם אומרים, אני אעשה מה שאתם אומרים, ושלחה אותם והלכו, וקשרה את החוט, את החוט הזה האדום בחלון, שיהיה להם סימן. קשרה אותם אחרי שהלכו, כדי שלא יחשדו שהיא קשרה אותו בגלל השיחה שהייתה לה עם האנשים האלה, כי תכלס לא כולם הכירו את האנשים האלה, אבל... אבל הבעיה הייתה בשליחי המלך, ששליחי המלך לא ימצאו אותם. יכול להיות שאנשים רגילים, אם היו רואים אותם, לא היו מזהים אותם. אבל... יותר מרמתכן, הכל היא הייתה יודעת, כל מה ששאלו... זה היה שם מרכז העצבים, כי זה היה... היו כולם נכנסים... כל החשובים היו באים אליה. נכנסים אצלה ויוצאים אצלה, או בשביל לקנות... חוקרת אותה? או בשביל לקנות מזון, או בשביל לעשות דברים צדדיים. וילכו ויבואו הארה וישבו שם שלושת ימים עד שבוע הרודפים ויבקשו הרודפים בכל הדרך ולא מצאו. כן? הלכו וישבו בהר שם שלושת ימים ואחר כך ירדו ויצאו מיריחו ולא חזרו בדרכים עקלקלות אלא חזרו בדרך הישרה מיריחו לירדן והשם עשה להם נס שלמרות שחיפשו אותם בכל הדרך ויבקשו הרודפים בכל הדרך ולא מצאו. חיפשו שם אנשים שיראו, ראיתם את האנשים האלה עם התיאור הזה? חיפשו שלושה ימים, הכירו. כן, אבל בכל זאת... שלושה ימים הם חזרו, ואז הם הלכו. כן, ובכל זאת הם עשו ככה, ניסו לעקוב בדרך, לתפוס איזה מישהו, לשאול אותו, ראית את האנשים האלה? לא, אף אחד לא ראה, אף אחד לא ידע. כן. וישובו שני אנשים וירדו מההר, ויעברו ויבואו אל יהושע בן נון, ויספרו לו את כל המוצאות אותם, ויאמרו ליהושע, כי נתן אדוני בידינו את כל הארץ, וגם נמוגו כל יושבי הארץ מפנינו, כן? אז הם אומרים לו, חוזרים אליו בצנעה, לא בפרסיה כמו שהמרגלים של משה חזרו, חזרו בצנעה, שלח אותם בצנעה, חזרו בצנעה, סיפרו לו את כל מה שקרה, סיפרו לו שנדרו לה את הנדר, ואמרו לו, תשמע, אנחנו מששנו את הדופק של התושבים שם, כולם מפחדים, ומבחינתך אתה יכול לראות את ארץ ישראל שהיא כבר כבושה. אתה לא צריך לפחד, הכל בסדר גמור. והמלבי מסביר גם, הוא אומר שהם אומרים פה שני דברים, נתן השם בידינו את הארץ וגם נמוגו כל יושבי הארץ מפנינו. אז אומרים, מה זה השם נתן לנו את הארץ? זה בגלל הניסים שקרו להם, הניסים האלה שקרו להם שאף אחד לא יצטרך למצוא אותם, אז מזה הם מבינים שהשם נתן להם את הארץ, וגם נמוגו כל יושבי הארץ מפנינו בגלל שמלך יריחו שהלך לחפש אחריהם. למה הוא הלך לחפש אחריהם? אלא בגלל שהוא פחד, ידע שהם צריכים לבוא לפה ולכבוש, אז ברגע שהוא שמע שנכנסו, הוא פחד. אז מזה רואים שגם נתן השם בידינו את הארץ וגם נמוגו כל יושבי הארץ מפנינו, כן. היה שם חומות מאוד גבוהות. נכון. וכמו שלמדנו, אחר כך עשו שבע כבוד מלכים. נכון, נכון. אז משמע, כאילו הם לא אמרו, נכון שהתושבים פחדו. כן. אבל לדעתי הם לא אמרו את כל האמת ליהושע. למה? לא אמרו לו, יש באמת חומות גבוהים, איך נצא, איך נכנס. לא בשביל חס וחלילה, כמו המרגלים. נגיד, אנחנו לא יכולים. כן. אלא, מה הם ידעו מראש שהקדוש ברוך הוא יעשה נס, יעשה שבע כבוד, והחומות יפלו, והם יכבשו ככה את הארץ? טוב, קודם כל הוא שלח... לא נשמע כן, קודם כל הוא שלח אותם בעיקר לראות מאיפה אפשר להיכנס,
ולראות מה ההרגשה של האנשים. מה ההרגשה של האנשים. סגורה מסוגרת. כן, נכון, נכון. בסדר, בסדר. זה כבר לא היה קשור. זה מה שיכולים לעשות, עושים. מה שלא, לא. זה חומרים. אבל בעיקרון, בעיקרון זה היה... חוץ מזה, בעיקרון... יש חומות גבוהים. נכון, נכון. אם אנחנו נסתכל, נראה למשל אצל גדעון, כן? אצל גדעון, כן? הרי גדעון נלחם בסך הכל עם מדיין, עם כמה אנשים? 300. 300, לא. זה הקדש ברוך הוא אמר לו. עכשיו, רגע, עכשיו. לא מספיק, גם זה עכשיו. עכשיו, מה עשה גדעון גם? לפני שהוא הלך עם... האמין לקדש ברוך הוא, עשה סינון ועוד סינון, הגיע ל-300, אמר לו, ב-300 האלה אתה תנצח את מדיין. אבל מה עשה גדעון? גדעון, כדי לתת לציבור שלו מורל גבוה, הלך ביחד עם הנער שלו לתוך מחנה מדיין, ושומע שם מה מדברים אחד עם השני, אז אחד אומר לשני, ראיתי צליל לחם שעורים, הולך במחנה מדיין, ויפול, ויפחהו, ונפל האוהל, כן? ואז אומר לו חברו, הפתרון הזה של החלום, שבני ישראל ינצחו אותנו. זהו. שמעו את זה מהם. שמעו את זה מהם, אמרו, הנה, אנחנו לא דיברנו איתם, לא ראו אותנו, הם הלכו בשקט, בלילה, בחושך, בלי שאף אחד יראה. זה היה בשביל, איך אומרים, לתת להם מורל גבוה. בשביל לתת להם מורל גבוה. עכשיו, יחסי הכוחות, בוודאי שהם לא מקבילים בכלל, אין הקבלה בכלל בין הכוח של מדיין לכוח של עם ישראל. רק מה? הקדוש ברוך הוא אמר להם, אתם תנצחו. רק הוא שלח אותם שם, שישמעו מהם בעצמם, שהם כבר משלימים עם ההפסד שלהם, לא יודעים איך, אבל הנה, איך הלחם שעורים הזה הפיל את כל האוהל, איך זה? זה דבר שהוא לא הגיוני. אז ככה גם בני ישראל, עם הכוח המועט שיש להם, כן? בכל זאת, יצליחו לנצח את מדיין. אז מה שהוא שלח אותם ליריחו, זה אם יש אפשרות טבעית להיכנס ליריחו, אין בעיה. אה? אז משהו ש... כן, רב שאל שאלה, אה? כן, אבל מה, נשפח... אומר, כן, כן, בסדר. אומר... נחילה. אומר, אם... הוא שלח אותם למשש את הדופק, כדי שיחזרו עם מורל גבוה. עכשיו, אם יש דרך טבעית להיכנס ליריחו, מה טוב. אם אין דרך, בסדר, זה אין בעיה. זה הקדוש ברוך הוא יסדר את זה, זה כמו שאמרתי אצל גדעון. אצל גדעון הם היו בנחיתות מספרית, מבחינה טבעית... זה היה מי שמסתכל ואומר, 300 מול כמה אלפים או עשרות אלפים שהיו במדיין, זה לא לעניין, וזה אנשים שהם גם לא מלומדי מלחמה, זה אנשים שהוא עשה להם מבחן מיון בו ביום, זה לא שהוא הלך ולקח את ה-300 שהיו הכי חזקים ומאומנים, לא. תפס את הכי צדיק, כן, וזהו. רק מה הם הלכו למחנה, שמעו את החלום שלחם שעורים אחד מפיל את כל האוהל, איך זה יכול להיות? משהו לא הגיוני, לחם שעורים, זה היה עומר, הזמן של העומר וזה, בני ישראל נצחו את מדיין וזהו. אז זה נתן להם מורל גבוה, אז הם הלכו בשביל המורל, זה הכל, לא בשביל... המטרה העיקרית לא הייתה איך להבקיע את יריחו, כי באמת יריחו הייתה סוגרת ומסוגרת, אין בעיה. אבל המטרה הייתה להרים את המורל של היהודים, שלא יחשבו שבגלל שיריחו מסוגרת, ובגלל שיש הרבה מלכים, ובגלל, אז לא נצליח, לא, זה. לכן גם הקדוש ברוך הוא בהמשך עושה את הסיפור הזה עם הירדן. עם הירדן, שייבש אותו, למה? כדי להרים להם את המורל, להרים להם את המורל. שיראו שיש פה דברים שמתנהלים נגד הטבע. פה זה לא הולך לפי הטבע. מה אכפת לקדוש ברוך הוא להשאיר את הירדן ככה ויעברו אותו? זה לא ים סוף, תגיד, גלים בגובה של כמה מטרים. ירדן, נער, בסדר, קח איזה סירה, משהו, תעבור ותגמור. לא. הקדוש ברוך הוא, כן, מה הקדוש ברוך הוא עשה, נס, יוצא מגדר הטבע, הלך, ייבש את הירדן והכול, מה? שיראו, יגידו, הנה, אנחנו מתחילים ברגל ימין. הקדוש ברוך הוא עשה לנו ניסים מחוץ לגדר הטבע, משנה את הטבע, והמים שצריכים לזרום מלמעלה למטה, עוצרים. עוצרים ולא ממשיכים. זה כנראה שאנחנו נלך בקלות, נצליח, נכבש את הכל והכל יהיה טוב. זה סימן. אז זה אנחנו רואים שאדם, יכול להסתכל על מה שקדוש ברוך הוא עושה לו ולמצוא בזה דברים טובים, ויכול להסתכל על מה שקדוש ברוך הוא עושה ולמצוא דברים לא טובים. הנה, המרגלים הלכו בזמן משה רבנו, ומה אמרו? ארץ אוכלת יושביה היא,
וכשם שפריה משונה, ככה עמה משונה, רגע, רגע, הקדוש ברוך הוא עשה לכם את זה כדי שלא ישימו לכם לב. לא ישימו עליכם לב! אם היו שמים עליהם לב, היו יכולים לדרוך עליהם, היו יכולים לדרוך עליהם, ולעשות, כן, אז זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עשה דברים טובים, רק מה? הפרשנות תלויה באדם, האדם יכול לפרש את זה לטוב, הוא יכול לפרש את זה לרע. אז המרגלים האלה שיהושע שלח, הם כבר, היו כבר בעלי ניסיון. פנחס וכלב. כן, נכון, נכון. אז הם היו אנשים, אלה היו אנשים שראו את הניסים, ראו את הניסים שחושב הוא עושה להם, ופרשו אותם לטובה, פרשו אותם לטובה. אדם יכול לפעמים להגיד, החיים שלי ככה, הנה קורה לי כזה דבר רע, וכזה דבר רע, וכזה דבר רע, וכזה דבר רע, והוא מלא תלונות כרימון. אבל אומרים לו, רגע, היה לך משהו טוב? איזה טוב, מה טוב? תחשוב, אולי היה משהו טוב? בסדר, היום קמתי בבוקר, הספקתי לאוטובוס. לא, אבל זה כל יום. אבל רגע, אבל יכול להיות שהאוטובוס היה... יכול להיות שהאוטובוס... זה שקמת, כמו שאומר. או שהאוטובוס בא ולא יקדים, או שאתה לא יחרת, או שהיה לך דברים, כל מיני דברים קטנים. אדם צריך פשוט לשים לב. לשים לב לכל פרט שקורה לו, ולהודות לקדוש ברוך הוא. אבל אם אדם הוא כפוי טובה, אומר, זה מה שעשה לי? כן, אבל את זה לא עשה לי. זה עשה לך? כן, לא, אבל את זה לא עשה. וזה, וזה, וזה. וכל דבר יסתכל רע. וזה נקרא אדם שהוא נרגן. אדם שהוא נרגן, תמיד יש לו תלונות. יגידו לו, כן, יגידו לו, עשו לך טוב. נכון, יגידו לו, עשו לך כזה דבר. לא, זה מה שעשו לי. לא עשו את זה בשבילי, עשו את זה בשביל אחרים, וגם עשו את זה בשבילי. או עשו בשבילי כי רוצים להחניף לי. יש אנשים שאם יגידו להם משהו טוב, יגיד, למה הוא אומר לי את זה? הוא רוצה להחניף לי, צריך משהו וזה. רגע, ואם לא יגידו לו, יגיד, אתה רואה? אף אחד לא מתייחס אליי, אף אחד לא זה. רגע, אז כשאומרים לך משהו טוב, אתה אומר, הוא רוצה להחניף. כשאתה אומרים לו משהו, לא אומרים לו כלום, אומר, זה... הוא לא אכפת לו ממני וזה. אז מה יעשו כדי להשביע את הרצון שלו? אי אפשר. כל זה נובע מהמידות. אם אדם יש לו הכרת הטוב לכל דבר קטן, אז הוא ימצא הרבה דברים קטנים להודות עליהם, ואחר כך הוא גם יקבל דברים גדולים להודות עליהם. כי כשהוא אומר לו, אתה מודה? בוא ניתן לך עוד דברים שתודה. אבל אם יגיד, הנה, זה עשו לי כך, וזה עשו לי כך, זה עשו לי כך, זה עשו לי כך, יגיד לו, אתה חושב שיש לך רע? אני אראה לך מה זה רע, ייתן לו עוד. וספתי עליכם מכה, שבע כחטותיכם. אז אנחנו רואים שבזכות זה שהמרגלים עשו את מה שישוע אמר להם, בלי לשנות מדבריו, לסור מן הימין ושמאל, שהלך אותם למטרה מסוימת, הלכו, חזרו, זכו. זכו ובזכותם נכנסו כל בני ישראל לארץ ישראל. נתחיל את פרק ג'. וישכם ישוע בבוקר, ויסעו מהשיטים, ויבואו עד הירדן, הוא וכל בני ישראל, והעלינו שם טרם יעבורו. אז אנחנו נמצאים עכשיו בט' בניסן, כן? הספר מתחיל בז' בניסן, המרגלים נשלחו עוד לפני זה, למרות שהם כתובים אחרי זה, נשלחו בה' בניסן, ככה אומרים חז"ל, ובט' בניסן, בבוקר, יהושע משכים, מגיע עם כל בני ישראל לירדן, ושם הם לנים בערב, לפני שיעברו את הירדן, ביוד בניסן. למה הם צריכים לחכות שלושה ימים? כן, זה מקצה שלושת ימים, זה מאז שהקדוש ברוך הוא ציווה את יהושע. הקדוש ברוך הוא ציווה את יהושע, אמר לו בעוד... רגע, רגע, אחד אחד, לא יכול... לא, אתה אומר מקצה שלושה ימים. אני שאלתי, ואתה... כן, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אמר, מה כתוב בפרק א'? ויצב יהושע את שוטרי העם לאמור, עברו בקרב המחנה וצבו את העם לאמור, הרחיקו לכם צידה, כי בעוד שלושת ימים אתם רואים את הירדן הזה, תבואו לשבת בארץ. זה היה בזין, היה בזין, אמר להם, עוד שלושה ימים, ח' ט' י', בי' אנחנו נעבור. עכשיו, מה שקרה עם המרגלים, זה היה לפני הציווי של אש, זה היה בה'. הם הלכו, ו' ז' ח', חזרו בח'. עכשיו, ט' בבוקר, הם נסעו מהשיטים, הגיעו לקצה של הירדן, כבר הגיעו ממש ככה, לפני הירדן, שמה לנו, כי היו צריכים לעבור בי'. זהו, שלושה ימים לחכות ואז לעבור. וחז"ל אומרים שיש פה שלוש הנהגות טובות. קודם כל, העניין הזה שאדם ייכנס בכי טוב. זאת אומרת... בכי טוב.
שיגיע ביום, לפני שיחשיך. שלא, כן, לא בלילה. אני אשכם יושב בבוקר, בבוקר ולא בלילה. לא, קודם כל וילינו, כן, שנייה, וילינו, זה שהגיעו לשם לפני החשיכה. דבר שני, שהזריזות הזאת, שהוא השכים בבוקר, לא חיכה, אמר, בסדר, בן כבחו, אנחנו, כן, אנחנו לא, בן כבחו לא ניכנס היום, אז מה זה משנה אם נקום בשש בבוקר או נקום בתשע? גם ככה, ללכת ולעבור את הירדן על רק מחר. אבל לא, יהושע הזדרז. וזה, באופן כללי, דבר טוב לאדם, גם בגשמיות, גם ברוחניות, כן? כל דבר, אם אדם עושה אותו בזריזות, אז הוא גם יכול להספיק דברים אחרים, וגם עניינים רוחניים, אם אדם משתהה ומשתהה, כן? יכול לעבור זמן תפילה, יכול לעבור זמן קריאת שמע, יכול להפסיד את השיעור, את הקביעות שיש לו, כל מיני דברים טובים יכול להפסיד. וזה אמר שלמה המלך, חזית האיש מהיר במלאכתו, לפני מלאכים התייצב. זה דבר של הזריזות, דבר גדול מאוד. דבר שלישי, זה התפילה. והשכם ישוע בבוקר, השכים בבוקר להתפלל, כמו שנאמר. תפילתם של צדיקים נשמעת בבוקר. כן, תפילתם של צדיקים נשמעת בבוקר. כן, זה אומרים חז"ל, שנאמר, השם בוקר תשמע קולי, בוקר ארוך לך ואצפה. אז גם אברהם השכים בבוקר, גם יעקב ומשה רבנו ושמואל גם כן השכימו בבוקר, כל אלה השכימו להתפלל. למה? כדי שהתפילה שלהם תענה. ועוד אמרו חז"ל, כל המתפלל ויוצא לעסקיו, הקדוש ברוך הוא מצליח דרכיו, שנאמר, צדק לפניו ילך, ראשי תיבות צלי. צלי זה נתפלל. נתפלל, ומי שהולך ומתפלל, ואחרי זה הולך לעסקים, הקדוש ברוך הוא מצליח דרכו. אומרים, היה אחד, שלא היה מתפלל, היה הולך ישר לעבודה. והרב שאמר לו, תגיד לי, מה קורה איתך, למה אתה זה? הוא אמר, תשמע, אם אני אלך אחרי התפילה, כבר כולם יתפסו שם את כל העסקים, ואני כבר לא ארוויח. אמר לו, מה אני אעשה? זה איך אומרים? כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, כולל התפילה. איך אומרים? מה לא עושים בשביל פרנסה? אמר לו הרב, אסביר לך, לפי משל, אמר לו, היה אדם אחד שהיה לו כמה צרועות של כסף, וגם היה לו בתוך הכסף הזה היה לו מטבע אחד של נחושת. והוא הגיע בערב שבת לאיזה מחסניה בדרך לבית, אבל לא יספיק להגיע לבית, הגיע לאיזה מחסניה. ישב שם וביקש מבעל הבית שישמור לו על הכסף עד מוצאי שבת. טוב, אמר לו, בסדר, אין בעיה. והביא לו כמה צרועות, וטוב, פותח את, נותן את כל הצורות, שם אותם באיזה פינה, והוא כל השבת הראש שלו על הכסף. יחזיר או לא יחזיר, יחזיר או לא יחזיר, יחזיר או לא יחזיר, יחזיר או לא יחזיר. מגיע הבדלה, רבי מותם, לא יודע, רבי מותם רגיל וזה, אומר לו, רואה אותו בעל הבית שהוא ככה מתוח, הבין, כבר הבין לאיפה הרוח נושבת, יודע צדיק נפש בהמתו. אחרי ההבדלה אמר לו, ראיתי אותך כל השבת, ככה היית מתוח בשביל הכסף, הנה הכסף, בוא איתי, נכנס לו לארון, מוציא הכסף, ומה זה. ההוא פותח, מתחיל לספור, צרור הראשון, לא נפל ממנו דבר, צרור השני, צרור השלישי, ובסוף חיפש גם את המטבע של הנחושת, אומר, גם היא נמצאת, אמר לו, תגיד לי, אתה נורמלי? אם הייתי רוצה לקחת לך, הייתי לוקח לך את המטבע של הנחושת, או שאני אקח את כל המטבעות הכסף האלה ששווים פי כמה וכמה מהנחושת המסכנה הזאת. אז אתה צריך להבין שאם החזרתי לך את כל הכסף עד פרוטה האחרונה, אז גם החזרתי לך את המטבע של הנחושת. אמר לו, אתה קיבלת מהקדוש ברוך הוא חיים, קיבלת בריאות, קיבלת הכל, ויש לך בעיה של פרנסה. ועל הפרנסה אתה דואג כאילו, ולא הולך להתפלל בגלל הפרנסה. זה כמו המטבע של הנחושת, שהיא טובעת בתוך כל המטבעות של הכסף. הוא אמר, אם היה רוצה היה לוקח לך הכל, מה? זה פרנסה, זה משהו צעקר לך? אמר לו, לך תתפלל, כמו בן אדם. מה שמגיע לך תקבל, ולא יחסר לך דבר, מה שאתה צריך. ואם אתה לא מגיע לך משהו, גם אם לא תתפלל ותהיה הראשון, לא תקבל. אז מה אתה בלחץ? ככה עשה באמת והצליח. ואם נקצה שלושת ימים ועברו השוטרים בקרב המחנה, כן? כשהגיעו, עברו שלושה ימים, היה זין, ח' וט', אז בט' בערב השוטרים מדברים עם בני ישראל. ויצבו את העם לאמור, כי ראותכם את ארון ברית ה' אלוהיכם, והכהנים הלויים נושאים אותו, ואתם תשאו ממקומכם, והלכתם
אחריו, כן? הם אומרים, אומרים לבני ישראל, שכשהם רואים את הכהנים הלוויים, מי זה הכהנים הלוויים? הכהנים שהם משבט לוי, נושאים את ארון הברית, יתחילו ללכת אחריו. אומר רש"י, כן, אומר רש"י, שנשתנה המסע הזה משאר מסעות, שכל הזמן שמשה היה קיים, היה עמוד הענן נוסע תחילה, הוא מראה להם הדרך, והארון נוסע אחר שני דגלים, ועכשיו הארון נוסע תחילה. זאת אומרת, בכל המסעות שהיו במדבר, אז הענן היה הראשון, הוא היה מורה את הדרך, היה דגל מחנה יהודה ודגל מחנה ראובן, היו מתחילים לנסוע, רק אחרי שהם מתחילים לנסוע, אז נוסעים הכהנים עם הארון, שבט הקהתי, ואחר כך דגל מחנה אפרים ודגל מחנה דן, מאסף לכל המחנות להציב אותם. אבל כאן לא היה כבר ענן, ענני כבוד כבר לא היו, כבר נסתלקו. זהו, אמרנו, אמרנו שכשהיה עמוד הענן, שאהרון נפטר היה עמוד הענן, נסתלק עמוד הענן וחזר בשביל משה. וגם המן היה וגם הבאר, וכשנפטר משה רבנו, נסתלקו גם המן, גם הבאר וגם ענני כבוד. אז עכשיו מי יראה את הדרך? אהרון. אז לכן אהרון, למרות שהוא תמיד היה בתוך המחנה, היה נוסע אחרי שני דגלים הראשונים, אבל עכשיו אהרון הוא מתקדם לקדמת הבמה, הוא מראה להם את הדרך, הוא ממלא את התפקיד של הענן. דבר נוסף, שבכל מקום ומקום שנסעו במדבר, מי החזיק את הארון? בני קהת. ולבני קהת לא נתן, כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו. אז מי החזיק בארון? הלוויים. אבל כאן, הכהנים. אומרים חז"ל במסכת סוטה. מה? הכהנים, לא כתוב איזה. אבל למה באמת השתנה הכל פתאום? אז קודם כל... לא ראינו שהקדוש ברוך הוא אמר לו לשנות. כן. נכון, הענן מסתדק. כן. אבל למה בני לוי לא לוקחים ורק דווקא הכהנים? אומר, זה בגלל שזה היה לא סתם מסע. זה היה מסע שהמטרה שלו היא בסופו של דבר להגיע למקום קבוע. אומר שבשלושה מקומות הכהנים נשאו את הארון. כאן, בעבר הירדן, שנכנסו לארץ ישראל, וכשסיבבו את יריחו, שהיו צריכים להפיל את יריחו, יריחו למעשה הייתה הכיבוש הראשון של בני ישראל, ואחר כך הם הגיעו לגלגל ושם עשו משכן במשך 14 שנה, ופעם השלישית שהכהנים היו, זה כשהכניסו את ארון הברית בזמן שלמה המלך לקודש הקודשים, שעד אז היה נמצא בגלגל, היה במשכן שילה, היה בנוב, היה בגבעון, ובאמצע גם עשה חניית ביניים בגבעת יערים, ואצל בית עובד אדום הגיתי, וגם אצל פלישתים. כל אלה היו חניות ביניים עד שהגיעו לבית המקדש בירושלים. אז בזה, במקום הזה, ברגע שהכניסו את הארון לתוך קודש הקודשים, את זה הכהנים עשו, לא הלוויים. בכל שאר המקומות, הלוויים לקחו את הארון, זה היה התפקיד שלהם. המקומות האלה, להיכנס מחוץ לארץ, לארץ ישראל, להקיף את יריחו ולהכניס את הארון לבית עולמים, במקומות האלה הכהנים לקחו את הארון, ואנחנו רואים שכשדוד המלך נתן את הארון לכהנים בזמן שהעלו אותו מגבעת יערים, מקריית יערים, מבית אבינדב והעלו אותו לירושלים, אז הקדוש ברוך הוא כעס עליו, ולכן טעה עוזה ורצה לאחוז בו כשמתו הבקר, והקדוש ברוך הוא הכה אותו על המקום והרג אותו. למה? כן, הקדוש ברוך הוא אמר לדוד המלך, אני כתבתי ולבני קהת לא נתן, כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו, ואתה גם נתת אותו לכהנים וגם הרכבת אותו על עגלה. זה נענש בשביל שאמר זמירות אלוהי חוקיך בבית מגורי, נענש וטעה בדבר הזה, ובגללו בגלל הדבר הזה נהרג עוזה, ולכן החזיר אותו בחזרה לבית עובד אדום הגיתי, השאיר אותו שם תקופה מסוימת, ואחר כך שראו שהכל בסדר, אז העלו אותו בחזרה לירושלים. אז השוטרים אומרים לעם ישראל שילכו אחרי אהרון, אהרון יהיה מקדימה, הכהנים ייקחו אותו, והם ילכו אחריו. אך רחוק יהיה ביניכם וביניו,
כי אלפיים אמה במידה, אל תקרבו אליו, למען אשר תדעו את הדרך אשר תלכו בה, כי לא עברתם בדרך מתמול של שום. מישהו יודע איפה הרב נמצא? הרב, יש לי שאלה. כן. איפה? מה, מה? איפה שקנו, או שנלחמו, כן. או שנהיה ניסים, כן. זה חזר לערבים האלה, למוסלמים, למקומות כן. האלה. כן. איפה שלא התעצמו, התאמצו, זה כתוב, כל הקדוש מחברו, חרב מחברו. כל הקדוש מחברו, חרב מחברו. שכם, יריחו, כל מקום שמערת המכפלה יש להם אחיזה. נכון. איפה שאתה רוצה. אז מה, איזה מין דבר זה? איזה מין דבר? אנחנו מתאמצים, והם לוקחים את זה ככה בחינם, הם לוקחים בשנים, לא תגיד יום אחד. הם שומרים לנו על זה, זה הכל. הר הבית, תראה. אנחנו לא יכולים. כל מקום קדוש הם השתלטו. כתוב, כל המקודש מחברו, חרב מחברו. לכן זה ככה, זה בגלל הקדושה, בגלל שיש הרבה קדושה, יש הרבה טומאה. זה לעומת זה עשה אלוקים. אומרים, נראה לי אור החיים כותב, שלמה היהודים מטמאים אחרי שהם נפטרים. אומרת, כמו הזבוב, אומר, יש לו דבש ויש לו צורה. לאיפה ילך? ילך לדבש. זאת אומרת, ברגע שיש קדושה, הטומאה באה ומנסה לגנוב לעצמה חלק. כל הכוח של הטומאה היא מכוח שהיא אוחזת בקדושה. אז ברגע שיש מקום קדוש, אז הם מנסים לנעוץ בו את הציפורניים שלהם. הנה, גם בקבר דוד, יש לך שם הכנסייה הזה. כל זה, כי אנחנו נמצאים עכשיו במצב של גלות. נכון, נכון, כל זה עכשיו, עכשיו אנחנו בגלות. ולכן בינתיים, למראית עין ידם על העליונה, בבוא היום, יתהפך הגלגל, וכל המקומות האלה, בעזרת השם, כבר אולי לא נצטרך אותם, כבר האנשים יקומו בעצמם, ולא נצטרך את הקבר של רחל, ואת הקבר של דוד, וזה, נראה את רחל בעצמה, ואת דוד בעצמו, ואת יוסף, כן. כמעט רבין החזיר אותו, ברגע האחרון. הקב' ברוך הוא אמר לרחל שאצלה, הקב' ברוך הוא אמר לרחל שאצלה יתפללו, אם יקחו את זה, איך יתפללו אצלה? איך יתפללו אצלה אם יקחו אותו? צריך להשאיר, זה אין מה לעשות, זה חייב. טוב שהזיר. טוב. בזכותה ניצאנו בפעש. אומר, כן. אז החוק יהיה מכה ביניכם וביניו, כי אלפיים אמה במידה, אל תקרבו אליו למען אשר תדעו את הדרך אשר תלכו בה, כי לא עברתם בדרך מתמול שלשום. אז יהושע מצווה אותם שיהיו רחוקים כאלפיים אמה ולא אלפיים אמה, כדי שלא יהיה בעיה של תחום שבת. כי הם ידעו שיריחו, תיכבש בשבת, כך אומר רש"י. אומר, אז רש"י אומר שידע שעתידים לכבוש את יריחו בשבת, אז כדי שלא יהיה מרחק של תחום שבת, לכן אמר להם כאלפיים אמה. אומר גם, אבל למה שיהיה מרחק כזה? לא בחוץ. לא כי להתקרב יותר מדי זה מסוכן, שלא יבואו לגוע. אבל אלפיים אמה? עד אלפיים אמר, כאלפיים אמר, אומר עד אלפיים, תתרחקו אבל לא יותר מזה. הבעיה שזה רש"י אומר גם, הכבוד של המקום זה שרחוקים ממנו, שבא רב, איך הכבוד שלו, שכולם מתנפלים עליו ולא נותנים לו לזוז, או שכולם עושים לו ככה שורות מסביב, חבר'ה לא לגוע ברב, ודאי שהמרחק הוא יותר כבוד. לכן לא מרחק יותר מדי, שלא יהיה כמו אחד שאין לו בכלל פמליה, אבל גם לא להידבק אליו. עכשיו, כי יש לנו את הגבול של תחום שבת, שממנו אי אפשר להתרחק יותר. אבל גם להתקרב יותר מדי, זה לא מכובד. לכן אמר להם שיהיה מרחק. אומר, מה זה ובניו? כתוב פה ובניו, בכתיב כתוב ובנו, ובקריא כתוב ובניו. אז רש"י מסביר שזה כמו ובנו, כמו שכתוב ישמח ישראל בעושיו והכוונה לקדוש ברוך הוא, אז גם ובניו הכוונה ובנו. והוא מביא פה עוד דבר, שהיו שתי ארונות של שכינה ושל יוסף מלכים ביחד, היו שואלים מה לארון הזה אצל הארון הזה, אמרו כי אם זה מה שכתוב בזה, וגם בזכותו של הארון של יוסף הירדן נסוב לאחור, לכן נאמר ובניו, מה זה ובניו? יהיה ביניכם ובין שתי הארונות, הארון של יוסף והארון של השכינה, ביניהם יהיה מרחק של אלפיים אמה.
ועוד דבר קטן מסברים פה, שברגע שבני ישראל יהיו יותר מדי קרובים, אז לא יוכלו לראות את הארון. ברגע שכולם יהיו קרובים מדי, אז מי שרחוק מאחורה לא רואה. אבל ברגע שיש מרחק, אז כולם יכולים לראות את הארון, ואז כולם ידעו איך ללכת. אז לכן גם היה עניין שיהיה מרחק מסוים בין הארון, ולא שיהיו ממש ממש קרובים אליו וצמודים אליו. חבוד הרב.